מה העניינים, חברים? תקשיבו, אתמול שמעתי סיפור מדהים. מישהי סיפרה לי שבחנות בגדים שהייתה עובדת בה בתור מוכרת צעירה, היא עבדה ברשת מסוימת, והיא הייתה בחנות מאוד מאוד חלשה. ומה שהיה קורה מהחנות החזקה באותה רשת, כשמישהו היה בא להחליף משהו, היא הייתה אומרת, אצלנו לא מקבלים החזרות, מקבלים רק בסניף ההוא. ובעצם את כל ההחזרות היא הייתה שולחת לקופה, איפה שהסניף החלש, ומה שהיה קורה, בעצם הקופה הייתה כל הזמן במינוס במקום בפלוס, והסניף ההוא היה נראה טוב, כי אף פעם לא היה לו זיכויים, ובעצם היא הייתה מתחמנת ככה את הרשת. ואותה מוכרת הייתה מאוד עצובה ועצבנית, והיא לא יכולה לעשות שום דבר לגבי זה, כי הייתה מוכרת חדשה, והיא לא רצתה, איך אומרים, לערער את אמות הסיפים. אז מה שהיא עשתה, היא הלכה וכיתרה לאמא שלה, ואמא שלה הייתה אישה מאוד חכמה, ואז היא אמרה לה את הדבר הבא. היא אומרת לה, למה את מתלוננת? היא עושה לך פרסום חינם לסניף, היא שולחת אלייך מלא מלא אנשים. פשוט קחי כל בן אדם שמגיע אלייך לסניף, ותשדרגי אותו, ותמכרי לו, ותני לו שירות טוב, ולאט לאט, לא רק שהוא גם ישדרג בקנייה הזאת, הוא גם יחזור ויקנה שוב וגם ישלח חברים. וככה היה. במקום לקחת את זה כחיסרון, היא לקחה את זה כיתרון. כל הכוח שהגיע, אומרת, איזה כיף זה שבאת להחליף אצלי. בטח, בשמחה. ופשוט מה שעשתה, התחילה לשדרג את הלקוחות שבאו להחזיר, ולאט לאט הם הפכו להיות לקוחות שלה, והיא הפכה להיות אחד הסניפים המצליחים ברשת, אף על פי שהיא הייתה סניף מאוד מאוד קטן. אז תמיד אפשר לחשוב על משהו או כבעיה או כפתרון, ובסוף מה שקובע זה רק נקודת המבט שלכם. אז הנה עוד סיפור עם מוסר השכל, וגם זיכוי יהפוך להגדלת מחירה. לא חייבים לקחת זיכוי כעונש, ככנס, תמיד תסתכלו על זה כהזדמנות לתת שירות VIP ללקוח ולשדרג אותו. אני ילד מסקסס, חפשו עוד 1400 טיפים, פשוט חפשו ייעוץ עסקי באפליקציה שלנו. יאללה חברים, שיהיה יום טוב, ביי ביי.